ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לפאנל שלנו, הפאנל שאין לנו עדיין של הפאנל. ברוכים הבאים, להיות כאן איתנו ברבע שעה הקרובה. נענים לכם את הזמן, נמצא איתנו האביר מחן יונס, מלאכי שרעבי. יש שלומך מלאכי? ברוך השם, איפה? אפרופו חן יונס. אתם לא מבינים, היום, נכון, בזמן האחרון כולנו כאילו עושים מלא חסדים בגלל המלחמה ובגלל זה. אז כל הזמן, כאילו כל פעם מישהו או בשנורים או בחרן או משהו כזה. אז היום קמתי, הלכתי לחמ"ל, ואז ראיתי את בן אהרון, ואמרתי לו שאני אעשה לו הפתעה להתגלח בצורה מגניבה. ואז באתי הביתה, כאילו לפני שבאתי לפה, באתי הביתה, ואני לא אגלה לכם איך, כי זה יגלה לבן אהרון, אבל כאילו בצורה ממש ממש מגניבה. ואמא שלי ישנה בחדר של איפה שהיה מכונת גילוח. אז כאילו חיפשתי דרך להוציא את מכונת גילוח, ולא הצלחתי, כאילו לא מצאתי דרך, אז פשוט לא התגלחתי. אז בן אהרון, הפתעה עליי, היום בלילה היה הפתעה. מחר. בפאנל של מחר אתם תראו אותו? כן. משהו מטורף. בפאנל של מחר תראו אותי. יפה, זה כיבוד הורים במלחמה, חשוב מאוד לשכוח לעשות מצוות. נמצא איתנו גם הדוקרס משאר מאירופה. אהלן. מליכטנשטט, שי ליכטנשטט. שלומך, ערב טוב. ברוך השם, אני הייתי ממש עייף, אמרתי כזה, באזור 12 כזה טוב, אני אעשה שנץ. אז באזור אחד כזה אני הולך לישון, ועובר כאילו שעה, שעתיים, 3, כבר שעה 4, 5, מתקדם, אני עדיין ישן וזה, כבר 8, 8:30, ואז פתאום אני מקבל כזה שיחת טלפון מאבא שלי, מה קורה, איפה אתה? כאילו, עוד שנייה שחרית. וכאילו חשבתי שכבר כולם מחפשים אותי וזה, אבל הבוקר. פעלת בסוף? ברור. רואים, תפילה במלחמה גם חשוב. איך אומרים, דורון, תפילה במלחמה. עם יעקב. נמצא איתנו גם השף משיר מצרנה בתימן, עמית בן אהרון. שלומך. הכל בסדר, ברוך השם. ספר לנו קצת מה איך היה לך היום. אז היום בלילה, וואי, מה היה לי בלילה? היה לי סיפור מטורף, מה שהיה לי. אז בלילה היה לי שמיכה אחת, והיה לי כפור רצח, שמתי מזגן ל-17.5 מעלות בעוצמה 3.5, ולא יכולתי יותר, אז אני קמתי ב-3:30 בלילה, ככה, מסתור רצח, מנסה לחפש את השעות של המזגן, כי לא היה לי שעות של המזגן בחדר, מחפש, רואה בחדר של אח שלי, אמרתי, מה, אני אהיה אותו עזוב. הלכתי לחפש שמיכה, ואז ראיתי בחדר של האחים שלי הקטנים, יש להם שמיכה, אבל עזוב, מה, האחים שלי הקטנים, אני לא אפריע להם. ואז אני רואה בסלון שמיכה, חמימה כזאת, אבל קטנה, שמיכה של ילדים קטנים. אז לקחתי אותה, ואז באמצע שאני בדרך, ראיתי, יש את הלגו המסריח, הקטן הזה, קיצר, ראית אותו שם? הוא הזיז אותו למקום. והזזתי את המקום. זה באמת, חשוב ממש. גם סדר בבית, זה חשוב בזמן המלחמה. ונמצא איתנו פה המנחה המהולל, אימת הצוענים, עמיחי ונדייק. לכבודו, תציג את עצמך. אני כבר אימת הצוענים, אז אני אספר בקטנה מה שקרה לי הבוקר מוזר. שאם אני הולך ברחוב, אנשים צוענים בורחים, אין פה הרבה צוענים בשכונה, אבל כשיש אתם בורחים לצועניה. לא יודע איפה צוענים, איפה צוענים באים? צוענים. טוב. בכל מקרה, אז אני הלכתי היום בבוקר, הלכתי בדרך בשכונה. צועניה! אני הולך לי הבוקר בשכונה. זה כן, זה כן. מסתובב בשכונה. זהו, הולך לשחרית. בסדר. איפה? קורה. כן, קיצר, הלכתי גם לשחרית. תפילה זה חשוב. גם תפילה בנוסף לכל מה שאמרנו פה זה חשוב בזמן המלחמה. טוב, יפה, אנחנו נעביר את השידור רגע ליואב. יואב, יש לך משהו להגיד לנו? יואב. כתבנו בשטח. כתבנו בשטח, כן, בשכונת הדרגנים. יואב. רגע, שנייה. מישהו מקבל עוד חיים יואב? שנייה, יואב עונה לי. כן, יואב. נרדמת. טוב, אז אנחנו נחזור. קיצר, הוא יחזור אלינו אחר כך, תודה רבה. יואב, ועכשיו הכנו לכם 3 כתבות, סדרת כתבות שטח מדהימות ומעניינות במיוחד על אנשים שנפגעו מהמלחמה. לא אנשים צפויים, לא אנשים רגילים שנפגעים במלחמה, אנשים לא צפויים שנפגעו במלחמה. תהנו, צפו, תעבירו אותנו, יונית. קשת, תעבירי אותנו, קשת. עושה קשת. קשת. אהלן. שלום, מה השם? מנחם גיאת. ומאיפה אתה? אני מבני ברק. תגיד לי מה קרה לך ביד רגע?
זה סיפור טיפה מצחיק, אני תיקנתי מעק תימני לחיילים לצורך מלחמה, ובטעות נפלה לי הכף לתוך הסיר של המעק תימני, ואז אני רציתי להביא עוד כף כדי לקחת, אבל בסוף גם היא נפלה ונפלתי ביחד איתה וכף לי כאן. טוב, תספר לנו קצת על עצמך, איך קוראים למסעדה שלך, מה... אז קוראים למסעדה מסעדת גיאת, אני... כמה כוכבים במסעדה? זו שאלה טובה, 4.5 כוכבי חווייג'. יפה. ואיפה למדת להיות שף? עוד בתימן, בילדותי, עם אבא שלי. אבא שלך היה שף של המלך? כן, השף של המלך ג'יהאד. עכשיו תספר לנו קצת מה המלחמה פוגעת בעסקים, תספר קצת. כן, אני לצערי פגעה בהרבה עסקים, כי עכשיו אנשים לא רוצים לקנות במסעדה שלי. לכן אני המצאתי טריקים, איך להפוך את המסעדה שלי ל5 כוכבי חווייג'. איך זה בא לידי ביטוי? זה בא לידי ביטוי תספר לנו קצת מה הפטנטים שהמצאת בעקבות המלחמה. יש לי 3 פטנטים טובים וטובים. אז פטנט ראשון, זה נכון, כולם אוהבים את הלחוך, מה הם אוהבים בו? את החורים. לכן, מה אני עושה? מביא להם 5 חורים של לחוך לבית, וזה עף. זה עף. מוכר שקיות, אתה מוכר, רק אני אדגיש את הנקודה, אתה מוכר שקיות של חורים של לחוך? כן, מוכר שקיות. אנשים קונים? כן, כל התימנים רוצים. יפה. ועוד פטנט שיש לי זה ארטיק בטעם מרק תימני. איך זה? ארטיק צהוב כזה, צהוב כהה כזה, ואתה נוגס בו תאווה לפה, לשפתיים. ופעם, פטנט שלישי שיש לי זה שכל מי שאוכל סלוף, יש לו מין כזה שחור בידיים. אז השחור הטוב הזה, הטעים הזה, שנדבק כל הזמן לידיים. אז אני רציתי למכור את זה, ואני מוכר את זה, וזה עף לשמיים אפילו. אתה אומר כאילו עכשיו, בגלל המלחמה, המצאת דברים כאילו שאבותיך לא חלמו אפילו להמציא. נכון. אתה משדרג את המסורת. כן, משדרג. הצלחה, ואתה מצליח? העסקים פורחים? לא כל כך, אני מוכר את כולם במחיר הפסד, אבל עדיין, מה שצריך זה להביא לאנשים אוכל, זה משמח אותי. כל הכבוד לך, מנחם. תודה רבה. תודה רבה למך. יופי, זה היה 2. אהלן. אהלן. מה השם? אני מעדיף לשמור על חיסיון הפרט. איך קוראים לך? משה. טוב, משה, תספר לנו את עצמך. תספר קצת. אני רווק בן 24, ואני במקצועי אני חובש ים. איפה אתה גר? אני גר ברחובות. ליד הים ברחובות? ליד הים ברחובות, כן. איזה ימים אתה חובש בדרך כלל? כל ים שאני רואה, שאני מגיע, אני חובש אותו. אני חובש ים, ואני מגיע וישר חובש ים. כולם באים אליי, אומרים לי, משה, אתה חובש... אני אומר, חובש ים, אני חובש ים. תספר קצת על העבר, איך נקלעת לתפקיד וזה. אני מגיל קטן, אני אהבתי לחבוש ים. אבא שלי אומר לי, כשאתה תהיה גדול, אתה תהיה חובש ים. אתה תהיה חובש ים גדול. ככה הוא אמר לי, אבא שלי. אני מבין, יפה משה, ותספר קצת מה המשמעות של להיות חובש ים בימים האלה של המלחמה. תראה, עכשיו במלחמה, אתה מגיע לים לחבוש ים, ואין, אתה לא יכול לחבוש ים, אתה מגיע לים, לא חובש ים, הכל נתקע, אתה מגיע לים. אי אפשר. ולפני המלחמה מה היה? היית מגיע והיית חובש ים, כמו שצריך, היית חובש. תסביר קצת יותר, מה זה אומר כאילו שאתה מגיע וחובש ים, מה? תסביר קצת. לא הבנתי את השאלה. אתה מגיע לים, אתה אומר אני חובש את הים, כאילו אני חובש ים, תספר כאילו מה התהליך של חבישת ים. מגיע לים, אתה בא ואתה... אתה לא יכול... חובש ים, אני אומר לך, מה אתה איזה חובש ים? לא הסתבכת. אני רוצה רק להבין את ה... איך אתה באמת... חובש ים, אני בא לים, אני חובש ים, מה הסתבכת, יא אללה? אהלן. שלום. מה השם? אני יוספי. מאיפה אתה? אני מפה, מהשכונה. ספר קצת על עצמך. קצת שעריה כזה, נדנד. ספר קצת על עצמך מה אתה עושה בימים יום. אני בכיתה ח' ואני כל יום מ-9 עד 12 משחק כדורגל בעמיטל. זה ככה משהו שקיבלתי על עצמי. כל יום, גם אם סגור, מטפסים, עד שהמשטרה מגיעה, 9. אז גם אני, תסליחו, אני מוצא מגרש שקוראים לו עמיטל, משחק, לפעמים חברים, לפעמים לבד, לפעמים עם השוטרים. זה כאילו המקצוע שלך, אתה אומר. מה שעובד בזה. בכיתה ח', אתה יודע, לומדים את זה. רגע, איך המלחמה תפסה אותך ככה במגרש? אז עכשיו, כמו שאתם יודעים, יש את המלחמה הזאת, ויש כל הזמן טילים ואזעקות וחשש לחדירות מחבלים. אז יוצא לי להגיע קצת יותר מוקדם, בגלל שאין לימודים, אין שיעורים. אז במקום 9 אני מגיע ב8, ואין אף אחד שם. וזהו.
תספר קצת על הרגע שלך בכדורגל, איך הגעת כאילו לשחק אז כדורגל? אני מגיל קטן, אני אוהד ברסה. תראו, יש פה, המסך שלי זה ברסה, הנה פה זה אני, אוהד ברסה, כאן, הכל ברסה, זה חולצה של ברסה שקניתי, והנה זאת הקבוצה האהובה עליי. כן, אני אוהד ברסה מגיל קטן, זה באתי מאבא יש שלי. שחקן ספציפי שאהוב עליך ממש? בטח, מה זאת אומרת, רונלדו אחי. אתה אוהד ברסה והשחקן האהוב עליך זה רונלדו. מה הבעיה? אתה יודע שרונלדו לא משחק בברסה? רואים שאתה לא משחק באמיתל, אם היית משחק באמיתל היית יודע שרונלדו כבר מזמן בברסה. אתה יודע שזה לא קשור לאמיתל, רונלדו לא משחק בברסה. כן אחי, הוא כל הזמן מגיע לאמיתל עם חולצה של ברסה, אחי, הוא כל הזמן לו רונלדו. טוב, תודה שדיברת איתנו. מה, אם אתה רוצה אתה גם יכול לבוא לאמיתל, אנחנו מחפשים ככה. אני מזמין את כולם, את כל הצופים. כולם, כן, בטח. תגיד, צופים יקרים. כל יום, 9 עד 12, אבל תביאו כדור כי הוא כאילו, כדור אוויר כזה. זה תביאו את רונלדו איתכם. לא, יש בו רונלדו. יש. תודה רבה. תראות. אומר כדור. סוכת... אתה יודע שזה לא השיר, אחי. מה? זה לא השיר. אחי, בטח שכן. לא השיר של מה? זה לא השיר, זה לא השיר הנכון. אז מה הוא רוצה? זה לא על סוכות השיר הזה, אתה יודע. מה זה? אחי, ברור שכן. נראה לי התחיל לצלם, אתה לא משנה. אחי, רציתי לשיר שיר סך הכל, מה אתה... לא משנה. שיר בנוגע למה אני שיש שר לך. שיר, אחי, לא זה צריך... לא היה השיר הנכון פשוט, שאלת אותו לא נכון. מה זאת אומרת? לא בנכונות שלו שאלת אותו. אתה אומר, זה לא המילים וזה לא המנגינה. לא, זה לא היה השיר הנכון. היית אמור לשיר שיר אחר, ולא שאלת אותו. שאלת סתם שיר אחר שהוא לא השיר הנכון. אבל זה לא משנה, אתה אומר שזה לא הסוכות, ברור שזה לא הסוכות, אחי. זה לא מה שאמרתי, אמרתי זה לא היה השיר הנכון. בסדר. מסכים? כן. טוב, ויש לך, מסכים. טוב, חזרה אליכם. מקווה שנהנתם מסדרת הכתבות שהכנו לכם. אנחנו נסכם את הערב הזה, כן, אחרי הסיכום הקצר שלנו, יהיה כתבת שטח פה בחוץ, למעלה, משהו מעניין, משהו נחמד לסיים את היום. בכל מקרה, יש משפט מאוד מפורסם של צ'רצ'יל, בן אדם שיש לו אויבים זה בן אדם שעמד על משהו בחיים שלו, שעשה משהו, כנראה שיש לו אויבים. להגיד שוב, בן אדם שיש לו אויבים זה בן אדם שעשה משהו עם החיים שלו. משפט של צ'רצ'יל, ווינסטון צ'רצ'יל, ראש ממשלת בריטניה במלחמת העולם השנייה. זהו להיום. תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה לעמית בן אהרון. תודה רבה לישי ליכטנשטיין, תודה רבה למלכי שרבי. וזהו, מוזמנים לצפות בכתבה. תודה רבה לרבנית קשת. גם. רבנית כללי. עכשיו אני צריך לעשות את העריכה. אני חייב לראות איך לעשות את זה. רגע, עצור, בן אמן, אל תחווה. אני מקבל עכשיו סקופ באוזנייה, שעומד להיות מחר בסטטוס של קשת תחרות מטורפת. אני לא עומד לגלות מה התחרות. תגלו. צפו ותגלו. צפו ותגלו, חכו ותראו. יאללה, בן אמן, תעצור. אני אכבה את זה.